אחת שלה, כי אין לי... קרה משהו עם הבנים מהכיתה שלי, הם מצאו את הטיקטוק הראשון שלי, כבר אין לי טיקטוק אבל הם מצאו את זה. בואו, אני רוצה להראות לכולם. הם מצאו את זה. נוי. אני הייתי בת איזה 10. נוי, כדאי לך לראות את זה, אני לא חושבת שאת אוהבת, נוי. זה מברשת שיניים, אני צחצחתי שיניים בזמן הזה, אני צחצחתי שיניים. אני צחצחתי שיניים. אני צחצחתי שיניים. היה לי עמוד כזה ליטרלי, עמוד אותו דבר אבל לא את הריקודים האלה. זה כל כך קרינג'. זה קרינג'. חכי, יש כאן איזה... זה קרינג'. הייתי בת 10-9. מצאו את העמוד שלי. אחי, זה 2018.